ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה יוצרים שחווים הצלחה מיוחדת ומימוש. גילה אלמגור, השחקנית, כלת פרס ישראל, כותבת הספרים בארץ וגם בעולם, עטורת פרסים על במות וסרטים, משתפת שגם בהצלחות הגדולות ביותר שלה, לעולם אינה מסופקת, ועדיין אינה הולכת על עננים. טל גל כהן, יינן, יושב ראש מסדר אבירי הגריל הישראלי, משתף בהיכרות האינטימית שלו, עם אלכוהול, וגם בתשוקה שלו ליין. יעקובי נשר סולן, המרצה, יוצר הספרים, המאמן וגם הנומרולוג, משתף בעצות זהב על חרדות, מספרים ושפיות הנפש. שלום. שמי גילה אלמגור אגמון, אני שחקנית, ילידת הארץ, אני גם כותבת ספרים, אני גם עומדת בראש קרן המשאלות של גילה אלמגור, ששמה לה למטרה להביא רק טוב במידת האפשר לילדים חולים במחלות קשות, להגשים חלומות, למלא משאלות, ו... אזרחית המדינה הזאת שמקווה שיהיה טוב יותר. ללכת על עננים, אני לא חושבת שהלכתי אי פעם. כי יש משהו, תסלח לי לביטוי, דפוק בי. אני אף פעם לא מרוצה. לא. בעשייה, אני מפחדת פחד מוות מכל התמודדות. מכל תפקיד חדש, לפני שאני מתחילה חזרות, ולפני לעלות לבמה עם תפקיד חדש, אני כולי עלה נידף. עם כל הניסיון, ועם כל זה, ופיתחתי טכניקה של להשתחרר ולהתרכז, ולשחרר את הגוף, ולעשות איזה מישהי מדיטציה, כדי שתקל עליי, כי אני לא רוצה להיעזר, לא בכדורים ובמשככי פחד למיניהם, אבל זה דבר אחד. אבל היו לי, תשמע, זכיתי באמת, זכיתי לפרסים ברחבי העולם, בפסטיבלים, זכיתי בפרס ישראל, שזה ללא ספק, רגע גדול בחיים של אדם. ואז אני, הרגע אולי שעמדתי על הבמה בבנייני האומה, או בתיאטרון ירושלים, סליחה, ואני נשאתי את הנאום בשם מקבלי הפרס, כשמסביבי גדולי המדענים של המדינה וההוגים, ואני התבקשתי על ידי שרת החינוך והתרבות אז, הגברת לימור לבנת, לשאת את הנאום. עצם הבקשה הזאת, וזה הכניס אותי לפחדים נוראים, אבל כשאמרתי שאני רוצה רגע אישי, ודיברתי, אמרתי, אני יודעת שההורים שלי פה, אני מקווה שהם למעלה והם רואים אותי ברגע הזה. וזה אולי, ידעתי שאגמון נמצא באולם, ואני פה, וההורים שלי, אולי הם רואים. אז שאבא שלי ידע שהוא השאיר פה משהו, ואמא שלי שהיא תדע שאני בסדר. וזה אולי איזה רגע, כי גם, את יודע, כשהכריזו על הפרס בברלין, על הקיץ של אביה, הייתי כל כך לא מוכנה, כל כך לא, אפילו, אני שאין לי בעיה למצוא מילים, אמרתי, thank you. כלום, כזה, עילגת, לא יכולתי אפילו למצוא את המילים. פסטיבלים אחרים כבר גייסתי את ההומור והצחקתי את התושבים, אבל אולי באמת הרגע הזה של פרס ישראל היה פה איזה... אבל ללכת אל עננים? לא. לא. הקיץ של אביה הוא נס שקרה לי. אני עברתי 6 שנים נוראות, משנת 80 עד 86,
שהטלפון בביתי לא צלצל, לא קיבלתי הצעות עבודה, התדפקתי על דלתות כל מנהלי התיאטראות, ביקשתי מכל מי שלומד קולנוע ומחפש שחקנית עם ניסיון. זה היו שנים נוראות, שכחו אותי בבית. אני לא רוצה להיכנס לזה, איך זה קורה, קרה. לא בעקבות כישלון, קרה. כעת אפשר להתרסק, ואני התרסקתי. התרסקתי עד כדי כך, כי היה איזה טריגר שגרם לזה, שהוא נוגע ליחסי אנוש בעצם, אכזבה נוראה, איזו מכה בבטן ממשהו, ממישהו, שאמרתי, עד כאן, גם זה, והתמוטטתי. בימים האלה של ההתמוטטות, שממש לא מתאימה לי, פשוט התכסיתי מתחת לשמיכה, 5 ימים, לא התרחצתי, לא התלבשתי, לא... כלום, רק שפשפתי שיניים, לקחתי את הילדה שלי עד הדלת, אמרתי שיהיה לך יום טוב. ולא הבנתי שהילדה שלי מבוהלת, כמו שאני הייתי מבוהלת, לראות את אמא שלי במצבים המפחידים. וכשהיא אמרה, כשאני אחזור הביתה, את לא תבכי. ואמרתי לה, בטח, בטח, לא. בדבר הראשון שעשיתי, רצתי את הפנים, הסתרקתי, עוד נשארתי בטרנינג הנוראי הזה, ורצתי לחדר ושלפתי מחבר והתחלתי לכתוב. בשנה ההיא במוסד ההוא, אמא הגיעה לי ביקור רק פעם אחת, טק, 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 וכתבתי, נשפך, היקטתי סיפור שהיה נעול על, בתוך קוף, בנק הזיכרון. ובכלל, מה, שאני אעסוק בעבר? מה פתאום? כל כך בניתי לי איזה תדמית של קשוחה וחזקה, ומה פתאום, עם ילדות כזו מעורערת, לא מתאים לי. אני אבחר משהו אחר. בחרתי משהו אחר, ופתאום זה יצא. וכשזה יצא, הבנתי שקרה לי משהו טוב. היקיתי את זה. אני לא גילה אלמגור, אני גילה אלכסנדרוביץ', בת לאימא פגועת נפש, אני יתומה עוד לפני שיצאתי לעולם, זה מצחיק היום שאישה מבוגרת אומרת אני יתומה, אבל זה מה ש... ובתוך כמה חודשים, הספר היה על המדפים. נירה הראל, שבאמת אני אסירת תודה בצורה בלתי רגילה, שהיה לה את היכולת לקלוט מה יש למולה, דרכו את כל כתבי היד, וזה עמד כבר על המדפים. ומפה, כל הביטחון שאיבדתי בשנים הנוראות האלה, כל המחשבה שהנה נמחקתי לחלוטין. הייתי עוברת בדיזנגוף ממדרכה למדרכה אחרת, כדי לא לחלוף על יד כסית, שמישהו לא יגיד, מה, זאת שעברה פה עכשיו, היא לא הייתה פעם שחקנית. זה מה שהיה לי בראש. ו... פתאום הספר הוא הצלחה אדירה, וביקורות אדירות, ותרגומים לכל כך הרבה שפות, ומזה הצגת יחיד, ומזה הסרט, ומזה הפרסים הבינלאומיים, וזה נס. ולקח לי 5 שנים לכתוב את הספר הבא, כי אמרתי, זה קרה. זה לא שיש לי את היכולת לכתוב, מי אני? מה פתאום? אסור להתייחס לזה. ואחרי 5 שנים כתבתי את עץ אדום תפוס. סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. אני החזרתי את הילד שלי הפנימי חזרה אליי. אני נתקלתי בהמון המון קשיים מגיל 45, כשאנרגיה של חרדות הגיעה אליי, ובעצם ידעתי להתמודד איתה בקלות, כי מעולם לא הייתי אדם חרדתי. וידעתי להתמודד עם האנרגיה הזאת ממש בקלות. אבל לא הבנתי מאיפה צצות החרדות האלה. למה זה בכלל מגיע? מאיפה המחשבה הזאת? זה הרי לא נשמע לי הגיוני. מעולם לא היו לי חרדות, מעולם לא היו לי פחדים. למה עכשיו? וכשחקרתי את העניין, זה היה אחד הדברים הראשונים שרציתי לחקור. פשוט גיליתי שזאת אנרגיה מסוימת שהגיעה אליי מבחוץ, שהיא לא האנרגיה שלי, זה לא אני, אבל היא משפיעה על החיים שלי. ולמדתי להתמודד איתה בקלות, ואת ההתמודדות האישית שלי אני מצליח להעביר לאנשים אחרים. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? בעץ אדום תפוס, שהגיבורה שלו הייתה אמורה להיות אביה, לא נתתי לה שם עד סוף הספר. רק כשגמרתי את הכתיבה, הוספתי לה את השם.
וכי פחדתי, ובסוף זה היה סיפור באמת על קבוצה, הפחדים טיפשיים. וכעבור זה כתבתי את ערגה ילדה מן החלומות שעוסק באימוץ, שחיכיתי לזה הרבה שנים, וביקשתי רשות מביתי להשתמש במשפטים שהיא אמרה כילדה, ודברים שהיא הייתה מספרת לי כילדה. ואחרי זה כתבתי את אלכס לרנר דפי ואני, שאני מאוד מאוד אוהבת. והכוכבים יש רק בשמיים, שזה כבר ספר למבוגרים, כן? וינייטות כאלה על החיים, מסע כזה של זיכרון. כן. סיפור אחד שממש מעטים יודעים עליך. אחרי שהתחתנתי יצאנו לירח דבש. אז כמובן, תולגל כהן, לוקח תשתו, צורפת. היינו באזור שמפיין, איפה שמייצרים את השמפניה, והיינו אורחים של חוות שמפניה, באמת, אחת הידועות בעולם, והם הזמינו אותנו לארוחת ערב. עכשיו, אני הייתי בטוח שהמערך, לא, שום דבר, סידרו לנו שולחן, מה שנקרא, הכל משולם. אז מגיע סומליה, עם כל הטקס, בישבן, מגיש ספר טלפונים שמסתבר שזה מה שנקרא ספר היענות, ואני צריך לבחור יין. וזה מסודר לפי ארצות, ובכל ארץ יש אזורי יין, ואתה מגיע לצרפת, אז יש את בורגוין, ויש את בורדו, ויש את צ'מפיין, ויש את ארון. בסופו של דבר החלטתי לקחת יין מתאריך הולדתי, מהשנה שנולדתי, מחפש ואני אומר לו, את זה. והוא אומר, אוה, זה טרבון, זה מניפיק. ואז הוא יורד למרתף, וככה בא עם הבקבוק, מגיש, מיסיו, מראה לי את הבקבוק, ואני אומר לו, וואי, זה סה. והוא, סומלי אמיתי, תואם יין לפני שהוא מגיש לך את היין. באמת, כדי שהחוויה שלך, כמי שצורך את היין, תהיה מושלמת. כמו שהשף במטבח, בלי שתראה, תואם רגע, אוקיי, בסדר, זה. אז הוא מוזג ממש טיפה, תואם, ואחר כך הוא נותן לך את היין, נותן לך כאילו לטום אחר שהוא אישר שהיין בסדר גמור. והוא תואם את היין ואני מסתכל עליו, ופתאום אני רואה שהוא נהיה לבן. ואני אומר לו, מיסיה? מה קורה? אז הוא אומר לי, מיסיה, je suis très désolé, mais le vin est malade. אדוני, אני מאוד מצטער, אבל היין חולה. זאת אומרת, היין לא החזיק כל כך הרבה שנים. אז שאלתי אותו, מה אתה ממליץ בכל זאת במקום? אז הוא אמר לי, יש לי משהו נפלא. הוא נתן לי את היין, ואני יושב ואני תואם את היין, ופתאום הכל מסתחרר. ואשתי שמסתכלת עליי, אשתי הטריה מסתכלת עליי, ואומרת לי, טל, הייתה אלבציה, אתה פשוט נראית כאילו אתה מתרומם מהכיסא. היית אתה והיין, וזה היה פשוט חוויה לראות אותך. זה מהרגעים האלה שאתה פשוט אומר, זה לא יין, זה יצירת אומנות שיינן עשה, שלקח ענבים מאדמה מסוימת, ידע להציס, ידע לישן את זה בחביות הצלון, וידע לבקבק מוצר של אדמה, שבסופו של דבר אתה מקבל חוויה בלתי רגילה, בלתי רגילה. זה היין.